זה באוויר ואני פשוט תופס את זה. אבל תפס פאק בני. זה מה זה היה לי נחמד, אבל זה לא צחוק. זה לא. אם אתם רואים את זה, כנראה שכדור הארץ נספה בסופת גלקטיק. ספק גלקטיק, ספק טרנס-אטלנטי. אבל עכשיו זה עכשיו, אני חי את הרגע ואני נהנה. אני נהנה, אבל אני מרגיש שאני אוכל סרטים תוך כדי. אני לא מהטיפוסים החיוביים האלה שכל הזמן ישר אומרים לך שלום ושותים. מה לך השקעה טובה? ואל גדול, מה? זה מה שאני אוהב בך, שאתה ציני ואתה מהיר. יש לי הרגשה טובה לגביך, אני בדרך כלל טועה, אבל יש לי הרגשה תקפת במקום, יא בן זונה. פרייז motherfucker, don't you dare. זה מה שמחרמן אותך? אנחנו כאן בוויאקום עושים הכל, אבל הכל, כולל הכל, כדי לעשות הכל בשבילך. וזה אומר הכל. הוא תפס אותי והצמיד אותי לקיר המטאפורי. Show.